חושפן. עכשיו אח שלי, יפה מאוד. לא מבין איך אתה לא מת. מותר לי. לא מבין. מותר לך בגיל הזה. אז מה? אין לך טיטול? אין לך טיטול? גם היה לשיר. לא. אורז עם הרוטב. כשהם יחזרו אלינו. נותן לי לנגן גם? אני חייב לעשות, לך לעשות. אח גדול, אפשר, אחרי שעדי מסיים, אפשר גם לנגן קצת? לך לשירותים. אח, שלב עסוק. אתה באמצע שידור, איזה שירותים? לא, אין שידור. מה זה שידור שהם צריכים לחזור אלינו? בטח ייתן לך. אז איך הגענו? רגע, אני לא אגיד לו משהו, מה? לא, לא אגיד לו. סליחה. יא וולדי, יא וולדי, יא וולדי. שמעת? עוד שבועיים. עוד שבועיים. הוא טעה. זה ריגש אותי! זה לא עוד שבועיים, זה עוד 13 יום. יכולה לקום לאכול? וזה גם בתכלס עוד 12 יום. והיום כבר נגמר. תקשיב, אתה מטעה את כולנו פה. תקשיב לי טוב אתה, עוד 12 יום, ילדון. זה נגמר. תקשיב, מתמטיקאי גאון שלי. שני, זה עוד שלישי, 13 רביעי, יום. חמישי, שישי, שבת. מחר אני הבנתי אותך, אני מסכים, ממחר להגיד 12. אז אין בעיה, ממחר 12. יופי, אבל היום לא נגמר. נגמר, תכף נגמר, מה? שני, שלישי, זה תכלס 13, אבל הבנתי אותו. שבת זה שבת וגם בבוקר. תכלס, בטח עכשיו אחרי 12 יום, הוא 12. צודק. בטח עכשיו אחרי 12. אחרי 12 ימים אתה יוצא. מפה? כן. בערב של אותו יום. כן. כן. לילה. כן. סבבה. אין, אז הוא טעה, הוא שקרן, המנחה. כי הוא רצה לגרום לנו להאמין שזה שבועיים, אבל הוא פה הוריד יומיים כדי לשבור אותנו מנטלית. אבל אנחנו חזקים, אנחנו אנחנו נתקומם. לא ניתן לו. אנחנו נתקומם. יותר מזה, אנחנו יודעים. יש לנו 12 יום. יותר מזה, אנחנו יודעים את התאריך. כן. פשוט. אנחנו יודעים את התאריך. מה אתם לא להגיד? איזה שירים הביאו? תשאלו. לירן, תקבל אותי. קבלו בבקשה הופה. את ביצת לאום. לא, אי אפשר, זה צריך להיות מקצועי, נו. איזה דפוק. Ladies and gentlemen. לא, אתה... יאללה, קבלו את קבלו מלחינה. בבקשה את מכונת הלהיטים, הדיליאן לאום. לכם מבוגרים שלי, מצוין. אנחנו ככה באנו לעשות ערב שמח, ערב גדוש בהמון המון שירים. אנחנו הולכים ליהנות, אנחנו כולנו נשתתף. יש פה שירונט ושירים חופשיים שכתובים פה, אבל אנחנו גם נוכל לעשות מה שבא לנו. וגם כן, אחר כך יש הפתעה שחבל על שירים הזמן. שגדלנו עליהם. גדלתם יש האוטו עליהם. נוסע. הכל נוסע. יש, האוטו נוסע. יש הגבעתרון, נתחיל בטח. ככה, נסדר את הדברים, לאט לאט ניכנס לכל יאללה, המון יאללה. הזה. עבד אל-חלים. נחלק לכם, אורלי תחלקי להם שם, יאללה, יש בבקשה. עבד אל-חלים. עוד לבלב בידי במבם. בבקשה. אוי, זה שי, בבקשה. בבקשה, תביא לי רק רגע, אחד אחד אליי. לוויקי, אחד לך, ואני לא יופי. צריכה כלום. זה יו, אני ואתה. לוויקי יש? יו. עדי חסר, יש לך שניים. רגע, יף יופה. שניים לדעתי, אם לא חסר אחד. הכל ש... פה אתה רוצה? רגע. יופה, בואי אליי. תביא לי יחזור. תני לי נשיקה על רגע, זה אחד השפתיים. אני צריך. תכף. והתווים. אחי, יש פה שני... הוא הוציא זוהר, שמוני. זה גם חסר עוד אמריקאי. קורא לך. בוא רגע, קום רגע. ושולח 1000 נשיקות, אתה רוצה להביא את זה לפה קצת? לא תוכל אדם לדעת ולא לחזות. אוהב להיות בבית. עכשיו, יש פה אנשים כיסא. מטפסים על הרים, יש אנשים שצורכים. אחלה שירים. את עולמי שחר. ככה. כל היום. גומעים מרחקים, אבל אני אוהב להיות בבית, אם אתם... שאל אותו, תגיד, עדי, רק אתה יכול לנגן? להיות אתה בבית. יודע איך להפעיל? עכשיו אנחנו נעבוד על זה, על איך להפעיל. אתה יודע איך להפעיל? נפסיק לשיר, סימן שאני... זה מודלק. וואו, איזה שיר ארוך, אבל שיר... כן, זה... וואי, זה טוב, לא משנה. הנה. אין כיסא יותר... עוד רוב! עדי, אתה צריך? מאיפה זה יצא? וואי. מי חשב שיש פה רגש? אחי. כן, אבל שנייה, אני רק רוצה לבדוק משהו בכלי, בסדר? איזה משוך קצת מצווה. לשולחן. קח את הכלי קדימה, כן. שמאחוריך, של ה... כתבים. למה לא הבאתם מוניטור קצת, האח? טוב, לא, בסדר. זה לא הפרסומת. זה לא פרסומת, אל תדאג. זהו. לא, אני לא נוגע בווליום, אני רוצה לבדוק משהו אחר.
לא יודע מה זה אפילו. מה השעה? שים כתוב את החלליות, שים את זה. זה לבדוק מה השעה. צריך להיות פה פאקשן מסוים שאני מחפש. של מה? של סאונד? טוב. סבבה. בוא'נה, מסתבר שיש לך רגש, אה? הגזמת. איך זה יוצא ממך, כמו טיפות. הרגשתי כאילו זה טיפות על החלון. מקסים. נכון? הוא ראה את הבייבי שלו עכשיו. כן. קח שמאלה טיפה, עדי. קח שמאלה את ה... הנה זה. איך? יופי, צד טוב. שני? אני ואתה. תודה רבה, חג תודה, תודה. וואי כפרה עליך! אני ואתה נשנה את העולם. אני ואתה, אז יבואו כולם. אמרו את זה קודם, לפניי, זה לא משנה. אני ואתה, נשנה את העולם. אני ואתה, ננסה מההתחלה. יהיה לנו רע, אין דבר, זה לא נורא. אמרו את זה קודם, לפניי, זה לא משנה. אני ואתה, נשנה את העולם. ולאט לאט נתחיל. אותו בסיפארט. אם היה לי שטרות, על המצח. אני ואתה נשנה את העולם. אני ואתה, אז יבואו כבר כולם. אמרו את זה קודם, לפניי, אורלי, אנחנו לא משנה, לא משנה. אני ואתה נשנה את העולם. כל הכבוד, זקנים. הטנור שלך. תודה רבה. כל הכבוד, אבל אני תודה. רוצה ככה שנתקדם. כן. זה נראה לי לכם גבוה קצת. רגע. בואנה בן אדם. אח, אני לא מכיר את המילים והמנגינה. מה אני עושה עם זה? הגוזלים שלי. יש עוד מעט יפיופה, אל תדאג. ערב? אתה מכיר? לא מכיר. לא מכיר? אתה יודע מה תעשה? תן כאילו קו עם ה... אוקיי. בלי מילים. קולות. הגוזלים שלי עזבו את הקן, פרסו כנפיים ועפו. זה נמוך לכם? לא, לא, לא. אני ציפור זקנה נשארתי בקן, מקווה מאוד שהכל יהיה בסדר. וגוזל חתוך את השמיים, תוזעה שבא לך
בשמיים הוא לך. עוד פזמון. הוא חזר, חתוך את השמיים, טוס לאן שבא לך, דלי, אני ראיף אותך. נשר בשמיים הוא לך. תן לי היפו. ו... לחתוך את השמיים. אני ידעת שצריך לבוא, שבו צריך להיפרד, אבל עכשיו זה ככה בא לי פתאום, you know what I'm saying. אז מה הפלא אח שלי שאני קצת, אבל אני קצת דואג. עכשיו נשארנו קצת לבדנו בכן, אבל אנחנו תמיד נשאר ביחד. חבקי אותי חזק, תגידי לי כן. אל תדאגי ביחד. עוד כן, תתכונן. אתה רוצה שפה לא יצא? היום, הוא מת, היום. יאללה, לשיר הבא. יפיופה. לשיר הבא. יפיופה. מה זה אוהב להיות בבית? אוהב להיות בבית. לך ליפיופה. יופה. רגע. פיופה. זה נמוך. מקומות עוד מעט. אתה יכול לשים כתופים כזה? אתה מפחד ממנו? לסולו. לסולו? איזה אני. ירד גשם. תדביק. יאללה. 1, 2, 3, 4. הופה! וואלה, מייקל בולטון. פזמון. זהו? יפיופה בואי אליי, תני נשיקה על השפתיים. יפיופה בואי נעוף הלילה לשמיים. ראיתי בעינייך סימנים של מבוכה. שמעתי את השקט שנבנה הסערה, ואת נוגעה לא נוגעה, כפיים כולם. משאירה אותי לבד, ולמרות שאת יודעת כולם בגל. חיים יפיופה בואי אליי, תני לי נשיקה על השפתיים. בואי נעוף הלילה קדימה, חבר'ה. בשמיים. יפיופה בואי אליי, לרקוד. תני לי נשיקה על השפתיים. כונן. יפיופה עוד לא, עוד לא. נעוף הלילה לשמיים. תראה את הטלי. מתאימה את עצמה. לגיר. אולי את מתביישת, אולי פוחדת מאהבה. קדימה, שומר ברגע. תקשיבי לליבך, אל תסרבי לו נערה. לרגשות לפעול, אהבה איתי יד. חבקי אותי בכל הכוח, חיים רק פעם אחת. יפיופה בואי אליי, תני לי נשיקה על השפתיים. מה נשאר ממך? הלילה בשמיים. יפיופה בואי אליי, תני לי נשיקה על השפתיים. בואי נעוף הלילה לשמיים. תצייר, תצייר. פרוסטטה. וואו, וואו. איזה מדהים, מדהים הסקטים שלנו. הלאה, היפ-הופ. בוא לאמצע, לאמצע. יואו. אבל באמצע פה.
פורשת. שלי, את הכי יפה, אני אוהב אותך כל כך, את כן, את נסיכה, את יודעת שאני אוהב רק אותך, בשבילך אני אקטוף אפילו אחוזה. תמשיך. תקעו, אני כאן בבית האח, לגיל השלישי אבל אני לא מרגיש רך. אתה יודע שאני איתך, אח שלי, קח אותי ונצא למסיבה, יפיופה, בואי נעוף, תני לי נשיקה על השפתיים, אתה צריך לעשות יפיופה, בואי נעוף, הלילה בשמיים, קטע אתה עושה יפה, בואי נעוף, תני לי נשיקה על השפתיים, יפיופה, בואי נעוף, הלילה בשמיים. בואו נראה מה עוד יש לנו פה. סוד המזלות. לא נפסיק לשיר. אוקיי. אם יהיה... לא לאיזה שיר אתה הולך, עדי? לא נפסיק לשיר. אחרי יפיופה. בוא נעדיה את התותח. תותח. אם יהיה רע והמיסים עוד יעלו ובמוספן השערים ינעלו והסוכר גם הוא יעלה במחיר, אנחנו לא נפסיק לשיר, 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 כל הסוף. לא נפסיק לשיר, עם עדי. לא נפסיק לשיר, בטח. אם יהיה רע והמיסים עוד יעלו. איפה עוד לילה? עולה לך כמו סוף שבוע ביפן, אם באו אומרים תיסוד וגם תחזיר, אנחנו לא נפסיק לשיר, לא נפסיק לשיר, יופי שטראובר, יופי שי. לא נפסיק לשיר, לא נפסיק לשיר. נטלי, אני מוציא אותה. לא נפסיק לשיר, יאללה זוהר. לא נפסיק לשיר. לא נפסיק לשיר, לא נפסיק לשיר, לא נפסיק לשיר. תראו, תגידו לאיזה שיר זה. אם אתה לא תוציא היום הזה השוק פתוח, הייתי ככה שם עובר ביחד זה בטוח, כולם היו איזה גדול כל הכבוד, כולם היו יודעים מה טוב מאוד, למי יש יותר כבוד, היו יודעים מה טוב מאוד, למי יש יותר כבוד, אחד הולך עם בחורה ביפו בן 40, אם רק ירצה אצלי תהיה ישר בין הידיים, אך לא אפריע לבחור זה לא יכיל לראות, כי זה אצלי פשוט פרינציפ, לי יש כבוד, כולם יודעים מה טוב מאוד, למי יש יותר כבוד, למה יודעים מה טוב מאוד, למי יש יותר כבוד. איזה עוד שיר מתאים לזה? אני הולך עם מנה, רגע אני יכול ואתה היינו נולד. תגיד לך מה לזה. סימן שאתה צעיר. אם אתה הולך. יואב, את שים, סוד יש לי את זה, יש לי את זה. או הערוץ ישמור. גם אלו ציפורים. הפרק. לא. חיי העם הזה, כמה טוב שהוא כזה, לחיי העם הזה, שכמה טוב שהוא כזה. אוהב אותך, כל כך בשביל שם. חיי העם הזה, כמה טוב שהוא כזה, לחיי העם הזה.
רוצה את השיר הזה. אם תעומרי, אם תעומרי. רוצה אלו סיפורים. כולם ביחד, לא אני. לבד. לא. זה השיר הזה? אם תעומרי, לא? למה? אני תכף חושבת נעשה לכם השירים הכל. שלנו. עוד מעט נשים הישאם. הולך להיות פה אם תעומרי גרסת... אני זורם איתכם, אני לא כזה... מילים אבל. זה גבוה. יאללה. אילו ציפורים אשר עפות מעל הים אילו ציפורים היו דוברות כבני אדם אלו ציפורים היו ודאי הציפורים על הארצות אשר מעבר להרים כל חופי הפלא, כל אדמי התכלת, כל הרכסים המושלגים, כל ימי הפרך שחלפו בדרך, כל השבתות והחגים. אלו ציפורים אשר עפות מעל הים. אלו ציפורים עכשיו אתה מת. היו דוברות כבני אדם. שימו לב לזה. שימו לב לזה. מה זה? שימו לב לזה. זה מטורף עד. תכף חוזרים. המשיכו! המשיכו, תכף חוזרים. למה? הבאת יפה. הולכים לפרק כמה בחורות. די, מותר לכם. מותר. אולי כן.